בהרווארד עשה לעצמו שם עולמי, כשהוא כתב את הספר הראשון על disruptive technology, וזה נכון, יש באמת המנהל של אינטל, איך קראו לו, זה שנפטר את זה כמה חודשים, אנדי גרוב אמר שאם אתה לא מרגיש, אתה או את לא מרגישים את נשיפת המתחרים פה מאחור אני, אז אתם לא מנהלים אותו. Only the paranoid survives. כן, כל הזמן מאחוריך וזה, אתה צודק, זה דבר שהוא קשה, אבל לבן נלחמים, כמו שאת אומרת, וולמארט לא הולך להיכנע בקלות לאמזון. שני הדברים האחרים בקצרה, יש עוד משהו? כן, רק רציתי לשאול, אז הדבר הזה שהכחול עולה בצורה כזאת דרמטית, זה גורם לזה שמחפשים היום רוקסטארס בניהול ומוכנים לשלם להם טריליונים כי השכל נמצא והעתיד נמצא בהם. כי זה כבר לא רק בפטנט שיושבת, IBM הרי עשו פטנטים יופי. אבל היום מחפשים כבר את זה שיש אותו פוטנציאל של להמציא עוד פטנטים. מחפשים רוקסטאר. אחד קיבל היום פרס נובל. שמעתם? בוב דילן. בוב דילן קיבל פרס נובל לספרות. זה דבר מדהים. כן, כן. מדהים. שני הגורמים הנוספים. כן, בטח מחפשים רוקסטאר. גם באקדמיה, אבל... לא, מוכנים לשלם יותר על הקטע הזה בגלל ה... אז הסיכון גם הרבה יותר עולה, כי אתה שם הרבה כסף על בן אדם במקום על... אבל בדרך כלל שמים על אנשים עם, כמו שאומרים, עם מתעודות. קבלות, קבלות. למשל, חברות ביוטק ישלמו הון תועפות עבור אנשים שקיבלו פרס נובל, שיש כמובן מעט מאוד שקיבלו פרס נובל, אבל אלה שעם הרבה פרסומים, פרסומים שמצטטים אותם, לא מספר פרסומים, אלא רפרנסים. זהו, כן, בהחלט. ואז זה מעלה את המניות באופן מיידי, כשמביאים מישהו טרק רקורד מצוין. מיד, מיד, אתה צודק, מיד. וההון האנושי, ה-human capital. רק לסבר את סקרנותך, השניים האחרונים הם קצת יותר קשורים בחשבונאות, ולכן לא רציתי להיכנס לנושא הזה. אבל כל אחד מהם יש לנו כאן פרק. אחד זה שאלה שמתקנים תקנות חשבונאיות. יש קבוצות, ה-Financial Accounting Standards Board בארצות הברית, ה-IFR, וכל זה, בערך ב-20 השנים האחרונות, לפחות בארצות הברית יותר, הם מנסים להכניס רלוונטיות למאזן של החברה, בעיקר לערכי... ערכי הנכסים ויש כל מיני, זה נקרא fair value וכל מיני הערכות, כל אלה מכניסים לחשבונאות מספר עצום של estimates, managerial estimates, אנשים שלא מבינים בחשבונאות, כולם יודעים שחשבונאות זה משמר, אבל הם לפחות חושבים שזה מבוסס על עובדות. בסופו של דבר, אקאונטינג זה בא מקאונטינג. You count money, you count inventory, זה עובדות. אין דבר רחוק מן המציאות. כמעט כל פריט, גם במאזן וגם בדוחות הכספיים, מבוסס על הערכות של מנהלים. כאילו נכסים, הם מוצגים בניקוי פחת. פחת זאת הערכה של משהו שיקרה בעתיד. חייבים לחברה מוצגים בפחות הערכה של החייבים שלא ישלמו בשנה הבאה, bad debt reserve, וזה גם. המספר של הערכות אנחנו מראים הולך ותוצאה מכך הדוח הכספי נעשה במידה רבה רך. עם המון טעויות בפנים, והמון אפשרויות למניפולציות. מה שאתה מגד את עתידות? כן, משהו מסוג הזה. הסיבה השלישית היא שהחשבונאות משקפת היחסים או עסקות בין החברה לבין third party, זה שלי. תשלום משכורות, תשלום ריבית,
הכסף שמתקבל בבעלי מניות, עסקות עם third parties. יש יותר ויותר דברים משפיעים על ערך שאין להם שום קשר לעסקה, לטרנזקשן עם third parties. למשל, חברת תרופות, כשתרופה עוברת מ-phase 2 clinical test ל-phase 3 clinical test, זה אירוע ענקי שמגדיל מיד את מחירי המניות, אם זה בהצלחה. זה לא טרנזקשן עם איזשהו third party, זה לא משקף בדוחות הכספיים, אלא אם כן, בסופו של דבר יוצאת איזו תרופה ומוכרים אותה, יכול להיות שנים לאחר מכן. אלה השלושה. בכל אחד מהם אנחנו מראים כמו כאן, דיברנו על זה לא בא מאיתנו, זה בא מאיתנו בספר, ובו אנחנו מראים שהקשר עם אנחנו מראים כאן את הקשר עם מחירי מניות, שהנתונים העיקריים מהדוחות הכספיים לגבי חברות שנכנסו בכל עשור, זה מ-50 עד 59, 60, 69, 70. עכשיו, הממוצע של ה-intangibles בחברות האלה, כפי שאומרים, הולך וגדל, החדשות יש בהן הרבה יותר intangibles ממה שבקודמות, אבל הקשר עם מחירי המניות הולך ויורד תוצאה מכך. זאת אומרת, זה ממש causation כאן, תוצאה מכך יורד דבר הזה. רציתי להקדיש את כמה דקות האחרונות למה שאנחנו מציעים. מה שאנחנו מציעים, כפי שאמרתי, הוא שוב, הוא לא איזה שהם, מה שנקרא, armchair hypothesis, שישבנו בקורס וחשבנו מה, כמו שמרבית השיעורים, מה המשקיעים צריכים לדעת? איך אפשר לדעת? צריך לראות מה הם שואלים. וזה מה שעשינו כשעברנו על מה שפינה, זה לקח שנת עבודה על שנינו, ממש שנת עבודה רק לדבר הזה. כי כל טרנסקריפט, אנחנו לקחנו הרי מהטרנסקריפט, לא שמענו חי את הקונפרנס קולס עם חברות, כל טרנסקריפט כזה זה 30-40 עמודים. אתה צריך לנתח בזהירות, מה האופי של השאלות שהם שואלים. וכמעט כל השאלות הן על האסטרטגיה של החברה, על מה שנקרא strategic assets של החברה, הגדרה של הכלכלים של strategic assets, בשונה מ-assets אחרים, היא א' שהם כמובן מביאים benefit, שזה כל עסק, זה הגדרה של עסק. שנית, ההצע שלא מוגבל של העסק הזה. כמו למשל ספקטרום של אייפון, או landing rights לגבי חברות תעופה. זה לא דבר כמו חמצן שהוא, אנחנו מקווים לפחות, שיהיה בלתי מוגבל. והזהו, והשלישי שקשה מאוד למתחרים במהירות to imitate, לחכות לרחות הדבר הזה. כדי להגיע לברנד, אתה מדבר על ברנד, להגיע לברנד של גוגל, זה היום, זה צריך להיות עשרות שנים בשביל להגיע לדבר כזה. זה strategic asset. אלה האסטס, האסטס עם השלושה המאפיינים האלה, אלה הם שיוצרים value בזהו. ומרבית השאלות של ניירות ערך משקיעים הם סביב אסטרטגיק אסטס האלה, התפעול של האסטס האלה, מה שמתקבל. תוצאה מכך אנחנו עשינו, הצענו דוח חדש, ופה הוא מופיע בצורה גנרית, ואני מיד אראה לכם אותו ביישום לחברה. יש לנו כאן בספר, יש ארבעה פרקים לגבי היישום של זה, לגבי ארבע תעשיות, נקודם תעשיות מובילות. אחת מזה זה Media and Entertainment, והשנייה זה Pharmaceutics and Biotech. רצינו אחד מתחום המימון, כי זה תחום שהוא מאוד חזק כלכלית, לקחנו חברות ביטוח, ואחרי זה חברות נפט וגז. והיישום הוא ספציפי לגבי הארבע האלה. זאת אומרת, אנחנו קוראים לזה Strategic Resources and Consequences Report. חיפשתי דבר, זה לקח לי כמה שעות עוד בגוגל, שאף אחד אין לו, לא כתב על זה. זאת אומרת, תשתמש בשם הזה. כי לא רוצה שבוא בטענות שגנבתי משהו. Value added זה כבר מונח שיש עליו trademark,
וכל הדברים האלה, ו-Business Model, כל אחד משתמש. זה לא מצאתי אף אחד בגוגל, Strategic Resource, כבר ציפו את זה. יש לנו, זה שונה לגבי כל ענף וענף, אבל המבנה הוא אותו מבנה. כאן יש לנו את ה-Strategic Resources, ואנחנו נותנים דוגמה של Strategic Resources מענפים שונים. למשל, לגבי מספר ענפים, פטנטים וטריידמרק, זה Strategic Resource, ודאי חברות תרופות ואחרות, ואינפורמציה שאנשים שואלים עליה, שהיא חשובה למשקיעים. אז אם זה פטנטי וטריידמרק, קוונטיטי, כמה אפלי, כמה אפרוב, הסטוק, אטריביוט של פטנט, לגבי חברות אחרות זה קסטומרס, מיד תראו את הדוגמה, לגבי חברות אויל וגז, זה פרובן אויל גז, ריזרבס, ברנדס. כאן זה הדבלופמנט של הסטרטיג'יק ריסורסס, מחקר ופיתוח, קסטומר אקוויזישן קוסט, אויל וגז אקספלוריישן. כאן אני חושב למה שאת התכוונת לזה, זה הסביבה. וזה resource preservation, ואתה גם דיברת על זה במידה רבה. כל ה-strategic resources הם תמיד מאוימים. מאוימים על ידי disruption, מאוימים על ידי המתחרים, והאינפורמציה בעת חשיבות עצומה למשקיעים, שכמובן אין לה זכר בדוחות הכספיים, היא מה האיום ומה החברה עושה כלפי האיום הזה. ואני אתן לכם מיד דוגמה מחברה ספציפית. זה infringement, disruption, resources, knowledge management, maintaining workforce quality. כאן זה לגבי ה-deployment. מה עושים? יש strategic asset, אבל באיזו מידה אתם משתמשים ב-strategic asset? למשל, חברה עם פטנטים. IBM מקבלת בממוצע כ-15 פטנטים ליום. ליום. הם מקבלים יותר בכל מדינה, עד לארצות הברית, בעולם. והשאלה, מה הם עושים מהפטנטים האלה? אוספים, אוספים. IBM במקרה יש להם ניצול יוצא מכל טוב של הפטנטים. הם את כל אלה שהם לא מפתחים, הם או מוכרים, או... איך זה נקרא? לייסנס. נותנים זיכיון. נותנים זיכיון. כ-30% מהרווחים הנקיים של IBM, רוב האנשים לא יודעים על זה, כי זה מוכבה בדוחות הכספיים, בא מהפונקציה הזאת של מכירת knowledge. פשוט מכירת knowledge. בעניין. יש המון אפשרויות להשתמש בסטרטיג'יק אסטס האלה. איך אתם משתמשים בזה, האם זה בצורה הטובה ביותר? והסופי זה ה-value created. זה הכי קרוב לחשבונאות. חשבונאות זה כאן. מה בדולרים, או בשקלים, ה-value שהוא created. ואני רוצה לסיים בדוגמה מתוך, זה מתוך התעשייה הראשונה שדיברתי עליה, מדיה ואנטרטיינמנט, זאת חברה שנקראת סיריוס אקס-אם. של רדיו אינטרנט, לא? כן, רדיו. רדיו למכוניות בארצות הברית. זאת החברה המובילה, 33% מכל המכוניות בארצות הברית, שמוכרים 17 מיליון בשנה חדשות. 33% יש להם מינוי Series XM. עכשיו, ה-strategic asset העיקרי של Series XM זה כמובן ה-customer franchise, הלקוחות שיש להם, ואף אחד מכל המספרים כאן הוא לא, אין עליו חובת דיווח חשבונאי. אף אחד מהם. אבל הם בקונפרנס קול, בדברים אחרים, הם מגלים חלק גדול מהדברים האלה. אז יש ה-additions, זה לגבי כל רבעון, כמה נוספו, כמה עזבו, ה-churn rate הוא בעל חשיבות עצומה, כמה מפסידים כל חודש, איזה אחוז? אוספים אותם, פשוט. 1.7% כאן, ירד מ-1.9%. איך זה נוצר? זה נוצר על ידי ההשקעות כאן, בעיקר Subscriber Acquisition Cost, הם גם מדווחים לדבר הזה.
בעיקר ל-resource preservation. הם, למרות זה שהם הצלחה כבירה, Howard Stern. Howard Stern. הוא אחד מה... חשבתי שאתה הוא סטרטיג'י. כן. הוא הספר הצדדי שלו. הוא הספר מופיע. הוא מופיע בסדר? הוא מופיע. למה? אתה מה התקשר אליו? כן. 1-800, תסלחי לי על הביטוי, 1-800-S-Hole. זה היה כבר של Howard Stern. 1-800-S-Hole. מתאים לו. עכשיו, המאבק הגדול זה על האינטרנט רדיו, כי הרדיו שלהם הוא בסטלייט, מגיע, וזה הכוח שלהם, אבל כיוון שהשוק הזה של נהגים הוא כל כך עצום בעולם, אז גם גוגל וגם אפל לוקשים עין ומפתחים אינטרנט, Wi-Fi in the car, זה המושג החדש, Wi-Fi in the car. וחלק גדול מהשאלות, זה כמובן שוב, העניות של החשבונאות, אין שום חובה אפילו לעסוק בנושא הזה. לא נדבר על לתת איזשהם מספרים, אבל חלק גדול מהשאלות זה מה אתם עושים לגבי האיום הזה. נכון, עכשיו יש לכם המון רווחים, יש להם 33% מהשוק וכל זה, אבל אם בהמות כאלה כמו גוגל ואפל נכנסים לשוק, זה צרה. איך אתם נערכים לדבר הזה? ואתה שומע מהגמגום של המנהלים, yes, we also develop internet with this, that. אז אם אתם מסתכלים על engineering, design ו-development, זה ה-60 סנט לגבי סאבסקרייבר, זה שום דבר. הם לא משקיעים בכלל בדבר הזה. אז איפה ההיערכות? מה שהדוח הזה מיועד, זה גם לחשוב על העתיד, גם לחשוב על הסכנות, לחשוב על הסביבה. בעיקר שבדוחות כספיים באמת לא מתקרב, מה עושים מסביב, איך נערכים, וזהו, כן. אני יודע, זה כמו שנטפליקס השקיעו להקשיב עם בלוקבאסטר. בלוקבאסטר הייתה השכרת וידאו, ונטפליקס פשוט גמר אותם לגמרי. ביליתי הרבה שעות עם בלוקבאסטר. פשיטת רגל. ביליתי הרבה שעות עם בלוקבאסטר. אוקיי, גם מילה לחפש סרטי. רציתי לומר מה היתרון היחסי העיקרי של הרדיו הזה, זה שאתה יכול לשמוע את אותה תחנה בכל מקום. אין מעברים כמו כאן. נגיד היום אני שומע תחנה מסוימת פה, אחרי 20 קילומטר היא פתאום נעלמת, ואז אני צריך למצוא משהו אחר. עורפים של דרך שם. לא, אבל האינטרנט, רדיו האינטרנט, כן, סרטון. כן, כן. לא, שם זה לבייני, האינטרנט עכשיו יקרה. כן. זה מה שאנחנו עושים, וזהו. אתם המלצתם על שינויי חקיקה? אנחנו ממליצים על דוח מהסוג הזה, ואני לא... שיהיה חייב את החברות, כן? אני לא מטורף, אני לא חושב שזה מיידית יאומץ הדבר הזה. מה שנקרא, איך קוראים, לא יודע איך תגיד את זה לעברית, Western Interest. האינטרסים של כל אלה, הם קשה מאוד להזיז אותם, אבל זה לא ספק מביא אנשים למחשבה, ויש הרבה דיונים, ואחת מארבע, יש ארבע חברות רואי חשבון גדולות בעולם, אחת מארבע אלה מתעניינת ביישום של הדברים האלה. זה איתי. מבחינתי, יותר מדי הייתי, הייתי רוצה לראות את הדברים עוד בחיי קוראים. אין לי 50 שנה זמן לחכות. זה גם עובר disruption. אז אני מקווה שזה לפחות ייתן לאנשים מקום למחשבה. למה השוק יותר בטוח היום, אם הכל כל כך צפוי, בלתי רשום, בלתי מדווח, בלתי לא יודעים כלום. למה יותר פתוח? אתה אמרת את זה. כן, אבל זה... סליחי לי, אבל זה קצת הגזמה להגיד שהכל פתוח והכל זה. יש הרבה דברים שהם לא... כן. הם לא פתוחים, ורוב הטכנולוגיות הן טכנולוגיות שממשיכות הרבה שנים. לא שזה משתנה מהיום למחר הדברים האלה. הטכנולוגיה של הפרקינג בארצות הברית, של הגז, זה עניין של כבר 15-20 שנה, וזה ימשיך לפחות עוד 15-20 שנה
נוספות. יש שכלולים פה ושם, לא? שפתאום יבוא דבר חדש לגמרי, עושה disruption. אני חושב disruption הוא מוגזם קצת. כן. צריך להתאמץ למצוא עוד דוגמאות. אפילו הדוגמה שאתה הבאת של קינדל, החנויות הספרים לא נעלמו מהעולם. חל שינוי גדול. חל שינוי, אבל בכל... אבל יש משהו מעניין, שאמזון פתחה עכשיו בסיאטל חנות פיזית. כמה, אבל יש שם איזה טריק בעניין הזה. משום שכשאת ניגשת, למשל, אין מחירים על הספרים. ויש לך QR כזה, שאת מצלמת את הספר ומקבלת את המחיר שלו וזה. וברגע שעשית QR, הם כבר יודעים מי את, מה קנית את זה, ושולחים לך כל מיני רעיונות לקנות ספרים. דרך לקבל דייטאבייס. כן. מישהו סיפר לי אתמול או שלשום, שבנק מזרחי, מפרסם ומתהדר בזה שהטלרס, אנשים שעוסקים עם קליינטים שנותנים כסף ומקבלים צ'קים, לא רק שהם לא נעלמו אצלו, כל הבנקים הם מנסים להעלים את הדבר הזה. נכון, זה מה שהם מפרסמים שהם בנק אנושי. בדיוק. זה מפרסמים אותך. אני יכול להגיד, יש לי שם חשבון בבנק מאוד ידידותי. כן. אני תמיד משיג בן אדם. נכון, והיום זה מאוד קשה. מה שאני רוצה להגיד, שיש עדיין שימוש לדברים הישנים, והרבה השינים. זה בשביל המבוגרים, זה אפילו חשוב לפעמים. ממש לא רוצים את האנושים של בנק המזרחי. סולדים מזה אפילו. אחרי זה אני רציתי את הגרף, הגרף הראשון הוא לדעתי מאוד חשוב. יש שם שתי נפילות גדולות. זה קורה בשנים 85, 95, 95, 2005. זה השנים של ה-PC, זה השנים של האינטרנט. אני חושב ש... ואני לא יודע את ההסבר לזה, אבל זה בולט שזה שני עשורים מאוד משמעותיים. ואני חושב שיש יכולים להיות שני הסברים ושתי נפילות בערך של החשבונאות. אפשרות אחת, שתוכל ללכת אחורה של הגיל הראשון. אני אלך. תודה. אחורה. הסבר הראשון זה שה-PC גרם לביזור הידע המשמעותי, באמת. עוד אחורה? כן, הראשון, ממש אחורה. הגרף הראשון זה שהנפילה עוד אחד אחורה. עוד אחד אחורה. לא, יש עוד כמה. כן, לא, עוד אחד, זה גם, אבל עוד אחד. זה עם הירוק. עוד אחרון, זהו, אני חושב שזה האחרונה. הירוק. כן, שימו לב, 85, 90 הנפילה הראשונה הגדולה, ואחרי זה 95, 2000, ואחרי זה מתייצב. כן. ושני העשורים האלה זה העשורים של ווב 0.00 וווב 1.0. כלומר, העשור של החמש שנים הראשונות של האינטרנט והחמש שנים הראשונות של ה-PC והסלולר. והשאלה היא למה? יכול להיות שזה סתם טעות, מקריות, אני לא חושב. יכול להיות שזה נובע מזה שהמידע ב-PC עם האקסל וכל אלו, הלוטו שהיה קודם, גרם לכך שהמידע נהיה הרבה יותר נגיש מה-PC, אבל אחרי זה עם האינטרנט, המידע נעשה עוד יותר נגיש ומבוזר דיסטריביוטר, אבל זה הסבר אחד, המידע. הסבר שני, שבמיוחד האינטרנט הגדילה את האינטנג'בל בצורה מאוד משמעותית. זה שהיום גוגל שווה פי 10 ממרצדס, זה דבר שהיה מדע בדיוני לפני 20 שנה. וזה שפייסבוק, שזה ממש כלום, כלום של כלום, שהיא שווה פי 8 מפולקסווגן, שזה חברת המכולות יותר, ואובר שווה היום יותר מג'נרל מוטורס. אובר זה כלום, זה לפני שלוש שנים אחד לא שמע עליה. אני חושב שזה הולך לקפוץ עוד יותר, כי האינטנג'בל, הדבר היחיד שהוא לא דיסרפטיבי, זה שהאינטנג'בל הולך ועולה. לא יהיה פה שום דיסרפטיבי. יש פה גם סכנה של בועה גם. כן, בועה זה תיקון טכני, אבל הטרנד הגדול, מי שמכיר את האינטנג'בל הוא שזה, כי הכל הולך להיות גדול. מה אני משלם? הכל הולך להיות אינטנג'בל, החפצים, הדלק. זה מה שמדהים פה, שהחפצים, הדלק, התחבורה, דברים מאוד חומריים. הבנקים, מה זה ביטקוין?
קוין, זה מטבע של אינטנג'בל, מה זה בלוקצ'יין? הכל נהיה אינטנג'בל, וזה הולך לגדול בצורה אקספוננציאלית. ולכן אני חושב שהטרנד הזה רק ילך ויגדל. וזה מגביל את הסיכוי. את רצית לשאול. פרופסור ליאורה קצינשטיין. כן, אני יזמתי במנהלת מכללה קטנה ליזמות, ואני רוצה פשוט חומר למחשבה בהקשר לדיסרפשן, אני תמיד אהבים. ואותו קו מחשבה, לספר לכם משהו שקרה הבוקר, ומבחינתי יגרום לי לחשוב ואולי גם לפעול, וזה גם בכיוונים שלך. ביקרתי סטודנט שלי שפיתח חברה שמתעסקת בנושא של הדפוס, הוא עבד אצל בני לנדה, והבעיה היא שהדפוס הפך כולו דיגיטלי, כל מה שלפני הדפוס לא, והוא פיתח טכנולוגיה שעוסקת בברי דפוס, שעד לפני שנה, שנתיים, התעסקו בפטישים ואזמלים ליצור תבניות. עכשיו, הטכנולוגיה הזאת זה מכונה של יותר מהחדר הזה, משלבת מי שהיה פעם באיסקר וראה את המכונות, מכונות יותר גדולות משל איסקר, משלבת אופטיקה, פולימרים, חומרים, כל דיסציפלינה טכנולוגית שאתם חושבים עליה נמצאת שם. וזה disruption טוטלי לענף הדפוס, מה שאנשים עשו ביומיים, הוא עושה בחמש דקות. אני לא רואה שם איך מסך את זה. ובסוף, עלה בדעתי הרעיון לשאול אותו, תגיד לי, אתה עושה את זה, זה מדהים. הוא הראה לי את הבחור הזה, זה דוקטור להנדסת חומרים, וזה דוקטור זה, וזה פרופסור זה. מה אתה למדת שחשבת על הרעיון הזה? אז הוא אומר לי, אני הנדסאי מכון. הוא אומר, רגע, ואיך אתה מפעיל את הדברים האלה? וזה disruption וקלצ'ר. ברוסיה, או בגרמניה, או ביפן, אף דוקטור להנדסת חומרים לא נותן כבוד להנדסאים מכונות. זה אחד הדברים שיש אצלנו, שבחור יכול לבוא עם רעיון, והוא אומר, אני לא מבין בשום דבר מה הדברים האלה. גם זה שיש את הסופר פרקליט, אותו דבר, גם ישראל. אני חושב שניקח את הדברים האלה ונייצר משהו. פתאום מייצרים ערך מטורף, ראיתי את זה כמה וכמה מהמיזמים. וזה דבר ש... שוב, אי אפשר בכלל להכניס אותו לשום חשבונאות, לשום דיסציפלינה, כי זה יכולות של אינטרדיסציפלינריות ולשמור מסגרות עליהן. מעניין. זה סיפור שהנושא של סטנפורד, בטקס בוגרים, ככה, בירך אותם, את הבוגרים, ואמר, עכשיו אתם שייכים ל-95% מהבוגרים של ה-Ivy League, של המוסדות הכי טובות, ולא של 5% דרופארס, הוא ביל גייטס, סטיב ג'ובס. מזל טוב. אבל יש עוד שאלות או הערות? אני רק רציתי... אם לא, אני רק רוצה להוסיף, אני... אין לך כמובן לסגיר. אבל פשוט הזכרת לי ושאלת אותו, מה הביא אותך למחשבה הזו, את המהנדס הזה? ההנדסאי. ההנדסאי הזה, כן. אז בגרפיה האחרונה של איינשטיין, מספרים שתורת היחסות תפסה את האימג'ינשן של כל האנשים בעולם, כמובן, הגיעו נכון לעולם, ראיין טורן, עדיין היה בגרמניה, עד שנות ה-20. והגיעו שני עיתונאים בניו יורק טיימס. ואחד השאלות, הם שאלו אותו, מה הביא אותך למחשבה שהתיאוריה של ניוטון, של 200 שנה ראו בה כבסיס של כל הפיזיקה, יש בה משהו לא בסדר. שצריך תיקון, והוא, עד שהיה לו חוש הומור פנטסטי, הוא הבין שהם מחכים למין סיפור כזה כמו התפוח שנפל לניוטון על הראש. אז הוא אומר, אני אגיד לכם בדיוק איך זה קרה. אני עבדתי, כשקדחתי את תיאוריה, הוא עבד משרד הפטנטים בבאזל, ויום אחד הלכתי ברחוב, ואני פתאום רואה, איש נופל מהקומה הרביעית. אז רצתי אליו, כל עוד נשמתו בו שאלתי, אמרתי, תגיד לי, כשאתה היית בדרך, אתה הרגשת כוח משיכה ברגש הדרך? הוא אמר לי, לא הרגשתי שום דבר, ואז הבנתי, יש משהו לא בסדר בתיאוריה שלך. המצחיק הוא שכשהוא התחיל לדבר, הם עדיין יושבים לו בשביל את זה. מה הסתכלים?
אם אין לכם שאלות נוספות, אז אני רוצה להודות מאוד לפרופסור ברוך לוי. ברוך מספיק. שסיפר לנו איך הוא כתב את הספר האחרון, מה יש בספר האחרון, והיה מוכן לענות גם על חלק מן השאלות הלא שגרתיות גם שלנו. אני רוצה לומר לכם שלמרות שהוא מדבר חדשנות אמיתית כפי שראיתם, הוא זכה להערכה רבה בארצות הברית, והוא היה עד מומחה בסנאט, בפרשות הידועות של וורדקום ואנרון, כאשר הוא הסביר להם איך הוא ראה מראש, מה קורה שם. ואני נזכרתי בזה כשאתה הראית קודם על המסך את העובדה שהחברה הזאת של הרדיו במכוניות לא משקיעה מספיק במחקר ופיתוח, ואתה אומר לעצמך, אז איך הם נערכים לקראת האיום? וזה מה שהוא ראה, הוא ראה שאנרון ווורדקום לא משקיעות במו"פ, במחקר ופיתוח, ואז הוא שאל את עצמו, אז לאן הלך הכסף? וכך הוא הבין שמישהו שם גונב. אז רציתי לסיים בסיפור הזה שהוא מעורר השראה, והוא מעורר תקווה שכמו שהוא מוכר על ידי הסנאט, אז אולי הוא יביא גם לשינויים בתקינה וידרשו דוחות חשבונאים מסוג אחר. אולי דוחות מסוג אחר, אולי הם לא יהיו כבר חשבונאים, אבל דוחות אחרים. דוחות אסטרטגיים, דוחות ידע. אז אנחנו קראנו לזה באחת המהדורות ביחד, קראנו לזה אז הון אינטלקטואלי. לאן זה ילך בהמשך קשה לדעת. על כל פנים זה מרתק מאוד, באמת תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה לכם. שנה טובה לכולנו. שנה טובה. להתראות. ותודה לאדלה.